צאת לתיירות הנכנסת. שלום לך יוסי פתאל, נשיא לשכת מארגני תיירות נכנסת. שלום וברכה. אז גל האומיקרון דואך, ונראה שאנחנו לקראת הסרה משמעותית של ההגבלות על כניסתם של תיירים לארץ. מה אתה יודע על מה שמסתמן? כמו שכולם יודעים, שמתכוונים לפתוח בצורה מאוד משמעותית ולהסיר את כל המגבלות. אני יכול להגיד שיש ביקושים מאוד טובים ויפים וחזקים. בהחלט בשורה משמחת. אנחנו בטוחים שגם הגיעו תיירים. אנחנו מוטרדים רק איך תראה הכניסה לישראל, כי כרגע זה נראה שזה הולך להיות כאוטי, אבל אנחנו... רגע, למה, למה? למה אתה כבר כזה פסימי? לא, אני אופטימי לגבי התיירים מאוד. אנחנו ממש רואים אנשים רוצים להגיע, ויש כבר הזמנות וביקושים מאוד יפים. באמת? כן? מהרגע ש... מה למשל? מאיפה אנשים רוצים להגיע? כמעט מכל העולם, כמובן מהשווקים המסורתיים של מערב אירופה וארצות הברית, אבל מכל העולם, אפילו מאינדונזיה, יש כבר קבוצות שמתחילה היה להם בעיות להיכנס למלא את התפסים של משרד הבריאות, כי הלינק לא היה פתוח במדינה שלהם. אז השמחה היא מאוד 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 גדולה. רגע, אבל זה פתיחה כללית, כלומר, או שעדיין יש הגבלות על לא מחוסנים, לא. למשל? תראה, כרגע התנאים לתיירים הם זהים לישראלים, כאשר אנחנו שומעים בחדשות אצלכם שמשנים גם את העניין של ילדים, שעד גיל 12 הם יוכלו להיכנס עם ההורים. נכון, אבל עדיין זרים מעל גיל 12 לא מחוסנים, לא יורשו להיכנס. בחדשות אתם אמרתם שראש הממשלה רוצה שהם ייכנסו. אנחנו שמחים גם עם זה שיכנסו המחוסנים לפי הנוהל של משרד הבריאות. אנחנו מקווים כמובן שיפתחו יותר. רק מודאגים מזה שבסוף כולם גומרים באוהל של משרד הבריאות, שזה נראה רע מאוד, צוואר בקבוק. מה זאת אומרת? כרגע כל המגיעים למדינת ישראל נשפחים לאיזשהו מאהל בדיקות עם צוואר בקבוק מאוד מאוד צר, בתוך השדה תעופה חסר תקדים כמעט בעולם, יש מדינות בודדות שעושות בדיקה בהגעה. תהיה אי נוחות כמובן ותורים, על זה תעשו כנראה כתבות בעתיד הקרוב, אבל סך הכל אנחנו מאוד שמחים ומברכים גם את הממשלה ואת ראש הממשלה על הכוונה לתת לנו הפעם לעבוד באמת. האמת היא שכבר פתחו פעמיים וסגרו מיד אחרי, אני מקווה שהפעם זה לא יהיה כך, כי אנחנו חותמים חוזים לתקופה ארוכה מאוד. אבל תגיד, זה לא נזקים שכבר, אתה יודע, בלתי הפיכים עבור לפחות רבים העוסקים בתחום? ברור, אנחנו שנתיים לא עובדים בהוראת המדינה. אל תשכח שממרץ 20 ועד לפני כמה שבועות, מדינת ישראל הייתה סגורה לחלוטין לתיירות, הגיעו רק 15,000 תיירים בכמעט שנתיים, המאות אלפים שאתם שומעים זה כולם ועדות חריגים, משפחות, עניינים רפואיים, מעט מאוד משלחות עסקיות. אנחנו היינו סגורים לחלוטין לתיירות. זה לא עזר כמובן בתחום של ההדבקה כמו שחשבו, אנחנו אפילו הפכנו להיות מובילים בעולם, אבל המצב היה של אפס תיירות, ושנתיים לא לעבוד, מכה מאוד קשה, לפחות 50% מהעובדים המקצועיים, זה לא פשוט אצלנו לגדל עובד, לוקח שנתיים, שלוש, עד שמכירים את היעד בחול, ואת הקהלים, ויוצאים את הקשרים. אז אנחנו בהחלט מתחילים בקטן במשרדים, אבל אנחנו במצב לא קל, ולכן אנחנו שמחים כפליים. עכשיו, על אילו מספרים אנחנו מדברים? תחום שהיה מורגל לקבל כאן כמה ב-2019? למעלה מ-4.5 מיליון, כשהיינו במצב של עודף תיירים. אוהו, ועכשיו למה מצפים? תראה, אם ייתנו לעבוד, וזה לא יהיה קפרזי, כי כבר שמענו בישיבה היום את ראש הממשלה, שיש הסכמה שיהיה גל שישי, והוא יסגור את המדינה הפעם לגמרי, בשביל לתת לנו, אם ייתנו לנו לעבוד, וייתנו לתיירים להגיע, אנחנו מעריכים שאנחנו נוכל להגיע בחצי השני של השנה ללמעלה מ-30% של 19 ואפילו 40%. פסח בפתח והרבה רוצים להגיע. הקהל הראשון שהגיע זה כמובן יהודים ועולי רגל, מה שנקרא. אסור לשכוח שבישראל שיחה לאלוהים זה שיחה מקומית, והרבה אנשים רוצים להגיע לכאן. אז הביקושים לא, להחתנו לא תהיה בעיה, זה רק ההיערכות, ככל שאנחנו נהיה ערוכים באמת לקבל או לא להפריע לתנועה להיכנס, קודם כל
הפריפריה משוואת להגעה של הקבוצות האלה. 75% מהתנועה בפריפריה, מהתנועה של התיירים בפריפריה היא מאורגנת. בערך 10% מקומות העבודה בפריפריה תלויים בקבוצות האלה. לאילו מקומות? נצרת למשל? נצרת שהיא פשוט סגורה כמעט לחלוטין. יש לך גם את טבריה וגם את צפת וגם את אקו. ירושלים אגב, בלי תיירים, הכלכלה שלה לא תחזור לעצמה אף פעם. תל אביב, שאנחנו חושבים שהיא תמיד מלאה, היא ריקה מתיירים, והרבה בתי מלון משווים לעבודה. הרבה מאוד מקומות עבודה מתאים. בעיקר בתל אביב. בתל אביב, כן. אגב, עסקים לא יחזרו בכל העולם. כן, כי אנשים למדו, אתה יודע, להסתדר גם עם שיחות ועידה מרחוק. זה מאוד מעניין, כי פעם עמוד השדרה של כל התעשייה היו העסקים. שהיו נושאים, ועכשיו מי שהתעשייה תיבנה עליה זה יותר תיירי הנופש, מה שנקרא. אבל יש כבר תופעות חדשות של כאלה שבאים לחודש וחודשיים ועובדים מרחוק. העולם משנה את פניו, זה יהיה מעניין מאוד. בהחלט, הקורונה לימדה אותנו הרבה מאוד גם על האפשרות לעבוד מרחוק, כן. ולאו דווקא מהמשרדים. היא גם, אני חושב שמעבר לעניין הטכני והצעה הדיגיטלית, mm-hmm. היא גם שינתה אותנו באופן שאנחנו עדיין לא מבינים מספיק. אנחנו מדברים ונינוחים, אבל הקהל כולו הוא פוסט-טראומטי. אפשר גם לראות את זה, אגב, בישראלים שיוצאים לחול, מה שמטריד אותם זה שהם לא יאכלו שם ויאלצו להיכנס לבידוד שם. אז אותו דבר יהיה לגבי התיירים, ואנחנו צריכים להיות ערוכים לזה. כאן יש... שלא כמו במשרדים או במקומות העבודה או התיירות העסקית, אז התיירות של הנופש זה משהו שצריך לצאת, אתה יודע, את זה אי אפשר לעשות ברחוק, לא יעזור כלום. אגב, יש לזה כבר מושג, מדובר על revenge tourism. זאת אומרת, תהיה התפוצצות בעניין הזה, שאנשים כמעט יצאו לטייל דווקא, מה שנקרא, והמושג הזה כבר מקובל בעולם, ובמקומות שנתנו לתנועה לחזור, היא עפה. פשוט מאוד, ראית את האנשים, פשוט רצים למטוסים. אוקיי. יוסי פתאל, נשיא לשכת מארגני תיירות נכנסת, תודה רבה לך. תודה לכם. ושיהיה בהצלחה, באמת. תודה, תודה. להתראות.